טוב, אז היום בפינתנו מז'אנר סרטוני I don't know who needs to hear this, but יש דבר כזה שנקרא Snow Globe Cup. Snow Globe Cup זה כוס בעצם מושלמת שעמוסה בנצנצים כמו שאני אוהבת. עם איזה פרינט מגניב עליה, כל מיני דיסני כאלה ולוגויים ודברים כאלה. אז סופר מגניב, ואני נתקלתי במקרה בלייב של קוזי לופס, מאיה המהממת, שעושה בעצם בעבודת יד הכוסות האלה בהזמנה אישית. ואז הבנתי שאפשר להזמין מה שנקרא מיתוג אישי. זה אומר שאני יכולה להזמין את הלוגו שלי. ואוי ואבוי לי, כמה שאני אוהבת מיתוג. הנה נגיד שם המדבקה שלי. על כל דבר בעצם יש את הלוגו שלי, כי אני מתה על זה. אז הזמנתי ממאיה כוס בעיצוב אישי. נתחיל מזה שהיא קודם כל בצבע של הלוגו שלי, OMG. ואז יש עליה גם את הלוגו שלי. פאקינג A. בסדר? זהו, אז שתדעו שאני הולכת להיות בכל דאנס עכשיו עם הכוס נץ הסופר מגה מושלמת שלי, שתראו כמה נצנוציישן. וזהו, אז אני רוצה להגיד תודה למאיה על המשלוח המהיר, על הייצור המהיר גם. וזהו, ואיזה כיף לי, see you soon חברים, נתראה בצ'יקן, תבואו to appreciate and rate my cup. What's in my cup stays in my cup. I drink it.